משדר בצורה מאוד נינוחה את הדברים. אמא זכתה... נכון, אני חייבת להגיד שבחיים לא ראיתי אותו כועס. וואו. אף פעם, אף פעם, אף פעם. ממש. וזהו. היו לו שנים קשות בחיים שלו, בילדות שלו, ועד שהוא הצליח איכשהו לבנות את עצמו, זה היה מאוד מאתגר, אבל הוא, ברוך השם, הוא הצליח. וכל מה שהוא לא קיבל בשבילו, הוא ממש שם דגש שאנחנו הילדים נקבל. נושא של חינוך, הוא היה... אתם חייבים לקבל את הכי טוב. הנושא של... רפואה. של לימודים. כן. נושא של לימודים, אתם צריכים לקבל את הכי טוב. עזר לנו לקנות דירות. בעצם לא עזר. הוא כמעט נתן לכל אחד דירה, ובאמת הוא אמר, זה גם... וואי, ממצב של אין לו... כן. גם זכותה של סבתא, זיכרונה לברכה, כן? אבל זה היה אתה הולך ללמוד אנגלית, אמרתי לו, אני לא ללמוד צרפתית, אתה הולך ללמוד צרפתית. כל מה שהוא לא זכה ללמוד, וכשאבא החליט לבוא לארץ, זה הדבר הכי טוב. באמת? כן, הוא ממש... זרם איתך על ההתחלה? זרם על ההתחלה ושמח מאוד, היה להם מאוד קשה, כי אני הייתי... בנייקר. כן. זוכר שבמלחמת שלום הגליל, כשמאורינו נפצע, אז בקה ניגשה אליו ואמר, אתה חייב עכשיו להגיד לז'קיניו אני, לחזור לברזיל, שלא יישאר בארץ. אז הוא אמר להבקה, שתדעי לך, כשתהי גדולה, תביני, יש דברים שכבר לא יכולים להגיד לילדים מה לעשות. וואו. למרות שהיה לו קשה מאוד. וואו. טוב, אז אנחנו נלמד, לא ייקח הרבה זמן, אני לא אגזול מזמנכם. המסכת, המשנה הראשונה של י' זה במסכת אבות, יוסי בן יועזר איש שרידה ויוסי בן יוחנן איש ירושלים קיבלו מהם. אחרי אנטיגונוס איש סוחו, התחילה תקופה של הזוגות. בסדר? תמיד היו שני רבנים שהיו המובילים בזה, אחד